לפני ביקורת חריפה, לאריה דרעי מגיעה מכיוון לא צפוי של הרב אמנון יצחק. הפוליטיקה מכניעה את כל מחזיקי התורה וכולם כפופים לבריון הרשע הגנב שבית המשפט פסק אתמול שהוא לא כשר להנהיג ולהיות שר. אבל איך הרבנים סוגדים לרשע? ראש כנופיה ממש. מה יגידו תלמידים? אני מניח שיש רבים כאלו של הרב שמן הסתם חלקם מצביעי ש"ס. לילה טוב, הרב אמנון. שלום וברכה, גיא. אז איך אתה התייחסת לפסיקה של בג"ץ בנוגע לדרעי? אנחנו מדברים כמובן על איש הבצל שהבג"ץ פסל אותו מלהיות כשר לשרת את העם, כמו שאומרים, והוא מוקף ביונים. אתה יודע שהוא מוקף ביונים? מה הכוונה היונים? יונים הרדסאות. להורדוס, כשהורידו אותו מן המלכות, הוא לקח קילומטר של יונים ב-16 שורות, okay. זאת אומרת 16 קילומטר של יונים, ואילף אותם לומר, אדוני, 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 בגלל שהוא היה עבד מבית חשמונאי, והורידו אותו מהכיסא, הוא לא יכול לסבול, הוא צריך היה שהיונים ילוו אותו בכל מקום ויצעקו אדוני. כן. Okay. כל פעם שהוא נכנס לכלא, וכל פעם שזורקים אותו, אז הוא מיד, תוך שניות, ראש הממשלה מגיע, שרים מגיעים, רבנים כן. מגיעים, עומדים בחוץ, הוא זכאי, אדוני, אדוני, הוא זכאי, אדוני, אדוני. אוקיי. הבן אדם לא מקבל את גזירת הציבור. רגע, אתה מבחינתך הוא איש מושחת ולא ראוי ובג"ץ צדק, בוא נעשה את זה פשוט. ועוד איך, מה פירוש? הרב עובדיה יוסף אמר עליו, גנב, רשע, מה אני צריך אותו? בסוף הוא כפה את עצמו ויש לו... יש לו טריקים ושטיקים איך לטפל ברבנים שיהיו נשמעים ורצים אחריו ברחובות. זה מפלגה בכלל שהראש שלה והחברי כנסת למעלה מ10 הורשעו. לא שמעתי אף פעם שמישהו מהרבנים מוקיע אותם על מעשיהם ועל חילול השם. לא מבין את זה. תגיד, ובאופן כללי, הרפורמה של יריב לוין, אתה בעדה או נגדה, בלי קשר לסוגיית דרעי ובג"ץ? אני מבין שבית המשפט כבר לקח לעצמו יותר מדי כוחות, מה שאין אפילו בארצות הברית. אבל בסדר, אתה רואה, הם מצליחים לשלח 100,000, נגיד שזה נכון, 100,000 כל מוצאי שבת, הם יודעים כן. לעורר את הציבור, והם יגרמו, אתה מבין, שזה ככה לאט לאט ירד. ויגיע לאיזה משהו ביניים. אבל בין בית המשפט לאריה דרעי אתה בוחר בבית המשפט. אני בוחר באמת שהוא אמר שהוא גנב. הוא הודה שהוא גנב, אין יותר טוב מזה, אני לא צריך את בית המשפט. תגיד, איזה תגובות אתה תקבל על הדברים האלו לדעתך מהעולם הספרדי החרדי, שאתה גם, יש הרבה תלמידים שלך, שהם... אני מודיע להם שאני מצפצף עליהם בעיניים יתושים וזבובים. אוקיי. אני מכיר אותם, הם עוקצים מדי פעם. ורדפו אותי וכתבו עליי השמצות והוציאו מכתבים וקללו אותי בקללות שאפילו ברחוב החילוני לא מקללים, אבל אני לא מוטרד ויש לי את המענה, אני יודע לענות. כל ערב, כל יום בבוקר הם יקבלו את השפכטל היומי. אוקיי. הרב אמנון יצחק, תודה רבה לך. תהיה בריא, יום טוב. איש הבצל, ביי. איש הבצל.